היום ה-57 למלחמה. מאז הסתיימה הפסקת האש אתמול בבוקר, תקף צהל 400 מטרות טרור ברצועת עזה, בעיקר בתקיפות מהאוויר. אזור העיר חן יונס במוקד עם מעל 50 מטרות שהותקפו שם הלילה, אולי לקראת מהלך קרקעי, בעיר שבה מעריכים בישראל, מסתתרים כעת ראשי חמאס ברצועה. חיל הים פעל על חוף חן יונס ותקף שם מטרות. אנחנו פועלים גם בשטחים שלא פעלנו בהם בחודש האחרון, וזה ילך ויתגבר, ילך ויתעצם. גם בצפון הרצועה נמשכו את התקיפות. מסגד ששימש מפקדה של הג'יהאד האסלאמי הושמד על ידי מטוס קרב. כאן תקיפה של מחבלים על ידי חטיבה 401 במערב ג'באליה. טילי גרד ורקטות נוספות נמצאו בפעילות של חטיבה 261 בצפון הרצועה, מוחבאים מתחת ארגזים של סוכנות הסיוע אונרה. רוב הארגזים של אונרה נמצאים בחדר הזה, על כל מה שאתם רואים, עושה לרחוץ את כל הארגזים של אונרה, וזה מה שאנחנו רואים, יש כאן 110 רקטות גרד, ראשי נפץ מטענים, הכל מוכן לשיגור לישראל, לאשקלון, והכל בתוך שכונת מגורים צפופה. אמצעי לחימה נוספים נמצאו בסריקות של גדוד 414. קרמי, שלושה וסטים, איש המדים, שלוקר, תחבושות אישיות, מחסניות, סכינים. פה יש מסמכים מודיעיניים, דיסקים וכרטיסי זיכרון. כל זה נמצא בחדר ילדים, במיטות ובארונות. נדמה שגם הטנקים של צהל יחלו בקרוב לנוע. דובר צהל בערבית הודיע לתושבי ג'באליה, סג'איה וזייתון, שכונות שטרם נכבשו לפני הפסקת האש, להתפנות מבתיהם לאזור מערב העיר עזה. גם מחמש שכונות בדרום הרצועה, ממזרח לחן יונס, נדרשים התושבים להתפנות. אנחנו נצטרך לעשות את זה עם התאמה לתנאים המיוחדים של השטח שאנחנו נלחמים בו, שהם שונים מהשטחים שנלחמו בהם לפני כן, ואחריות לנושא הזה של ירי שמצד אחד הוא עצים, אבל מצד שני הוא מדויק לאן שצריך, היא מוטלת עליכם. חטיבה 551 סיימה משימה שהתחילה טרם הפסקת האש בפעתי ג'באליה. היא הרגה מספר מחבלים והפיתרה שני פירי מנהרות והשמידה אותם. אנחנו נמצאים בבית ספר שנתרם על ידי הגרמנים, שהושלם ב-2013, במרחק של כ-15 מטר מחצר בית הספר. אנחנו בעצם רואים מנהרת טרור של חמאס שנועדה ללחימה כאן במרחב. מהבוקר מעט שיגורי רקטות מעזה לאזור העוטף, בצהריים מתחים לאשקלון, אשדוד ורחובות, ללא נפגעים. למרות שההפוגה הסתיימה, הסיוע ההומניטרי לעזה נמשך היום. עשרות מסעיות, בהם שתי מסעיות סולר, נכנסו לרצועה. רון בנימין, בן 53, רכב על אופניו בסמוך לבארי כשהחלו האזעקות בשבת השחורה. הוא מיהר למכוניתו והחל לנסוע לביתו. זה בא מעזה, אני בדיוק על הגבול של עזה. בדיוק מהטילים מעל הראש שלנו. פה בחניון באנו להתחיל לרכב, הטילים מעלינו. אני אצא לדרך, אני לא יודע, אני מקווה שיהיה בסדר, נדבר, ביי. אך ליד קיבוץ מפלסים נעצר על ידי מחבלים. מאז הוגדר כנעדר. אתמול עוד יצא למשפחתו כי הוא חטוף בעזה. הוא אמר לי, דבר אחד אני יודע בוודאות, אני חוזר הביתה, אני חוזר למשפחה, אני רוצה להיות אמא וגיל. כל מה שעובר שם זה מפחיד לדעת שאת לא... מה, אם הוא ישן, אם טוב לו, קר לו, מטפלים בו, מביאים לו מספיק אוכל, העדויות שחוזרות עכשיו הן לא מועדדות כל כך, אבל זה מה יש כרגע. צהל תקף הלילה גם בדרום לבנון לאחר ירי של כמה רקטות מלבנון לאזור דישון. תותחים תקפו את המרחב ממנו שוגרו וחיל האוויר פגע בחוליית השיגור. וואי! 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 במהלך היום תקיפות של חיזבאללה, זו למשל לעבר מושב דובב. צהל תוקף בתגובה את מקורות הירי ומטרות של חיזבאללה. לפי דיווחים זרים, צהל תקף הלילה באזור דמשק, מטרות של מיליציות פרו-איראניות. שני אנשי משמרות המהפכה האיראנים נהרגו. במזרח ירושלים מטמה המשטרה את בית המחבלים שביצעו את פיגוע הירי בכניסה לעיר ביום חמישי בבוקר. ביהודה ושומרון נעצרו הלילה שבעה מבוקשים, חמישה מהם במבצע ממוקד בשכם. בצהריים סיכלו לוחמי מילואים פיגוע דקירה באזור שכם, כשפלסטיני שנעצר לבידוק שלף סכין והתקדם לעברם, הלוחמים ירו בו ונטרלו אותו.